רומי! יואו, עמית! מה אתה עושה? מה זה בוא? מה, אתה באת לאכול? כן, איציק. יאללה, בוא נעשה סרטון. נעשה פתיח? נעשה פתיח, יאללה. יאללה, בואי. אנחנו היום הולכים לאכול פלאפל אצל איציק מלך הפלאפל בסדרות. מודה, לא הייתי פה אף פעם, אבל שימו לב, ברק אובמה אכל פה, ככה. שתי מנות על הדלפק. כל השפים הכי מפורסמים שאתם רק יכולים לעלות על דעתכם, אכלו פה. אוקיי, אז... בוא נאכל כבר. יאללה, בואו. טוב, איציק, אתה איתי? מגדילו על הפלאפל. למה באתי? ברור. פלאפל, פלאפל. קיצור, אז זה איציק. אתם מכירים את האנשים האלה שגדלו, נולדו לעשות אוכל, שזה כל עולמם, שזה כל החיים שלהם? זה איציק, נכון איציק? נכון. אני פלאפל מכין מגיל 10. סיפרתי לך מקודם, אני עושה את זה אל תספר שסיפרת לי, אנחנו הכל אותנטי פה. אני מייצר אותו, אני חי אותו, אני נושם אותו, ואת זה אני אוהב, תראה, עד היום. 40 שנה אני כבר בתחום. היה אצלי סלב שאני מחזיק ממנו שזה יהיה על שנים, ועשה לי פה מבחן של ביקורות, הוא אמר לי, עברת את הכל. בפלאפל הזה יש 15 מרכיבים. ואת רואה איך תואמים אותו אמיתי, מה שעכשיו עשית. יש בזה קמח? יש קמח. שאו הרדיקה, איזה כדורים. קיצור, אתה מוכן לתחרות? יאללה, בוא נעשה תחרות, אני ואת. טום. טום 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 רום נגד VS איציק כזה הבנת? יש לנו חוק, אנחנו פותחים את הפיטה עם סכין יפני. עכשיו יש גם אחיזה לפיטה. יש אחיזה, הנה. שלום, סתם. מה נשים לך בפלאפל? חומוס? אין בעיה, חומוס. עכשיו אתם תמיד עושים ככה ומורחים את החומוס. יפה, יפה. אתם מכירים את איציק? יש חדש מאבא. תודה כפרה, תן לו נשיקות. אין על הפלאפל של איציק. נשים לך חריף? חריף, חריף. אוי, שיט. יואו, איציק, לכלכתי לך את החומוס. זה אריסה, זה אריסה ביתית. וואי, טעים. זה אנחנו מכינים. אתה מכין לבד? הכל כפרה. הכל יש את הקטע שתמיד אתם עושים ככה? אני לא. ואני לא בדיוק. אוי, שיט. זה לא מטובל, לא כלום? בפלאפל לא מטבלים. הגענו למרכיב. הסודי. הסודי. זה התחינה שלנו הביתית, לזלג את התחינה. שזה הכיף לאכול ולזלג את התחינה. מה עם אמבה? אין ספק לבריאות. יופי. תשימי את הצ'יפס למעלה. יופי. אם תשימי לב, הצ'יפס הזה למעשה הוא לא צ'יפס רגיל. מה זה רגיל? יש את התפוחי אדמה הרגילים. שאת הצ'יפס הזה אייל שמי אחד. ציפיתי שהוא יהיה יותר שמן. ואין בו, הוא לא סופג הרבה שם. לא. את רואה, יש את הסוגי, הלא תפוחי אדמה, הם דקים. עכשיו אני נותנת ביס. עכשיו תני ביס ואצלי למבחן טעימות, תגידי לנו מה. אני מורידים את החלק הזה, איציק. את יכולה כן ולא? אני מורידה, טוב? סבבה? רק בגלל שכאילו, כפרה עליי. תיאבון. הכנתי, אבל מנה יפה. מאוד. כאילו, היית מכין לי אותו דבר. אני הייתי מכין לך אותו דבר, ואני יכול לתת לך המלצה. כן. שאם זו המנה הראשונה שהכנת פלאפל, אני אומר לך שפו בתור מוכר פלאפל 40 שנה. יאי! זה מושלם. זה הכי טעים בעולם. איציק, עבר עליך איזה כדור! וואי, מה זה טעים לי, איציק? איזה כדורים? מה נקרא? כדור עולמי. עם זה צריך לנגב. וואלה, יצא לי טוב. שימי לך אותה בסקית או שזה. לא, הוא יאכל. תאכלי כפרה, איך תאכלי. תאכלי על השאריות שלך. עכשיו, איציק, אתה מרשה לי לנסות לעשות גם? בטח. די-ג'יי.